היי, אתה, כן, מחשף צעיר ומופלא, ואת, מחשפה יצירתית ומגניבה. רוצים להצטרף אליי לקייטנת קיץ מחושפת? היי, כאן דניאל קומיקס, ואני מזמין אתכם, מחשפים ומחשפות, ליהנות מקייטנת קיץ מחושפת. חוויה קסומה של פעם בחיים. בקייטנה נלמד לייצר תיבה מחושפת עם ציוד קסום ותאים נסתרים, שתעזור לכם לחקור כשפים ולחשים. נלמד להכין ספרון לחשים, ובתוכו תוכלו לרשום מתכוני כשפים ולצייר חיות מופלאות ויצורי יער. לרקוח שיקוי דמעות חד קרן, בתיבה תוכלו גם למצוא זכוכית מגדלת ועיפרון בצורת שרבית קסם. נלמד לייר מגילות מחושפות על פטריות יער וצמחי מרפא. נייצר קלפי אורקול עם משפטים מחושפים. ומפת ארץ הכישוף שנאייר אותה בעזרת אורז, והכל ייכנס אל תוך תיבת האיור והחקר המחושפת שלנו, להמשך איור והוספת שלל ממצאים מחושפים שתאספו בדרך. נלמד להכין ולייצר משחק שולחן מחושף לחברים ולמשפחה, ועליו נייצר עכביש אימתני ופרוותי. עץ מחושף היודע הכל שיאתגר את משתתפי המשחק בחידות. נייצר גם בית גמדים שתצטרכו לעמוד במשימות מיוחדות. גבעת פטריות מחושפות שאם לא תיזהרו הם יבלבלו את כל המשחק. נכין קוביית משחק מיוחדת בצורת מתומן עם מספרים בשפת הגמדים. נייצר קלפי משחק עם משימות הגמדים וחידות עץ היודע הכל. כמובן נכין את חיילי המשחק בצורת עיני דרקון בשלל צבעים שיכנסו לקופסה מחושפת. וגם שיקויים קטנים למזל וקסם עבור משתתפי המשחק. ואל תשכחו את לוחות המשחק עם מימדים צבעוניים שעליהם יעמדו כל האלמנטים שנלמד להכין, לייצר ולאייר. ויש גם סדנאות קסומות אחר הצהריים. איפה הקייטנה מתרחשת? בכפר סבא. הקייטנה מתאימה ומיועדת למחשפים ומחשפות בגילאי 9 ומעלה. שבוע ראשון מה-30 לשביעי עד ה-3 לשמיני, כל יום מ-9 עד 1.5. בשבוע הזה אנחנו הולכים לייצר את המשחק השולחן המחושף. שבוע שני מה-6 לשמיני עד ה-10 לשמיני, גם כאן כל יום מ-9 עד 1.5. ובשבוע הזה נייצר את תיבת האיור והחקר המחושפת. וכן, מספר המקומות מוגבל בהחלט, לכן כדאי להירשם כבר עכשיו בקישור המופיע בתיבת המידע. ועד שניפגש, אני נפרד מכם בנשיקת קרפדה ירוקה.